sexy for my love, too sexy for my love, love's going to leave me. אני יכול לצלם אותך? לא, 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 זה לא. הנה ברי מפרפר. הבעיה... וואו, well done! שהוא לא מקשיב לשיעורים. אתמול היה את אותו דבר, והסברתי לו שהוא חייב ללכת עם המומנטום, לסגור את הדיפרנציאלי, ולהעביר שם קדימה את המהלך, אבל הוא לא מקשיב. בוא'נה, אתה עושה את זה טוב, ברי. אתה גדול. אתה פשוט גדול. קבלו את המנצחים. קבלו את המנצחים. הפה שלי שיהיה חתום לנצח, אני לא מפרט מה קרה פה. קבלו את המנצחים. אנחנו רוצים להראות לכם שאנחנו human. אלון, תעשה לי טובה, אתה out of order, אתה out of line, אתה היחידי שלא מסתכל באימייל שלו ובאקשן בייס שלו. אז באמת, תראה את העניין הזה, נו, די. טמפלינג. אני? כן, אני. לא יודע אם אני הכי טוב, אבל בין הטובים. אני? בכיף. אני אעשה הכל בשביל חברה. אני לא יודע, צריך לשאול את קלארי. ודאי שכן. שמה? שאני מתאים לזה. כן, אני פשוט ממהר הביתה עכשיו. ואני, הביליפשיץ ודאי, ואני. אנו מתנצלים על ההפרעה ועלינו לשדר מבזק חדשות עכשיו. לפי קשבנו מיקי גורדוס ששמע ממוטי חברו שקיבל ידיעה מסוכנות החלל שקלט ידיעה מסוכנות הידיעות רויטרס, ישראל עומדת לשגר נשק עתידני סודי ומתוחכם שעתיד לזעזע את ארצות הברית ולהעמיד את יחסיה עם ישראל במבחן בו לא עמדה מעולם. על פי הידיעות נשק זה מאופיין בכמה פרטים עיקריים וגם הם הגיעו לידינו. הוא יורה לייזר לכל הכיוונים, לא ברור מה מעורר אותו, הוא כולל אנטנה חיצונית מוסווית בדמות אוזן המשמשת אותו לצורך התבייתות על המטרה. מתקן ההתבייתות, כך נודע לנו, צריך שיפור משמעותי, ובשלב זה לפחות הוא יורה לכל עבר. הוא כולל הוראות הפעלה בשפה לא ברורה ועם הרבה שגיאות כתיב. הנשק יורה במבטא זר וקשה להאמין שהתפתח כאן, בארץ, בישראל. לפי הוראות היצרן אמורים לתדלק אותו רק לאחר השעה 5 אחר הצהריים, אבל משום מה, השמועות אומרות שתהליך התדלוק מתחיל על ידי איש תחזוקה אלמוני, לפחות על פי ראשי התיבות שמו ד' מ', וזה קורה שעות רבות קודם לכן. הנשק מתנייד על גבי פלטפורמה 4x4, שמוחלפת לעתים תכופות בגלל חוסר יציבות של כל המערכת. אנחנו כמובן שלא האמנו וביקשנו לפחות תצלום של הנשק. מסוכנות הידיעות רויטרס נמסר עתה כי תמונות הלוויין מעל דלס מראות נהירה המונית של אזרחים לכיוון דרום אמריקה. ובכן, תחזרו לכם לשטויות שלכם, עכשיו נשתדל לא להפריע לכם יותר. אנחנו נמשיך ונעדכן אתכם בהמשך הערב ככל שיזרמו הפרטים לשולחן המערכת. עד אז, ערב טוב לכם. Barry's coming? Barry? Barry, the boss, Barry? Barry's coming. Yeah, I know. I don't know what to do either. Barry's coming. No! Not Barry! Hey, Moshe, what's up? Barry's coming. משה, לא משלמים לי אחרי 5, הוגש לפה. Tanya, Barry's coming. Yes, Johnny Walker Distillery, please. No, it's an emergency. Hurry, okay. עוד פרטים
על העניין הזה, טעות בתכנון שכנראה נבע מפשלה של בית התוכנה הישראלי גרמה להכנסת מתכון מסוים בין שורות הקוד המפעילות את מערכת הנשק הזאת. כתוצאה מכך פיתח הנשק אובססיה לבישול עופות מחולקים ל8 חלקים ומושרים ברוטב. ממה שידוע לנו עד כה, טרם נמצא מגן העומד בפני היריות שלו, ולמרות שהתעשייה הצבאית, התעשייה האווירית וצה"ל כבר פתחו בניסיונות לפתח מגן כזה, שם הקוד אגב של המבצע הזה הוא גליה. משרד הביטחון בתגובה רשמית שקיבלנו היום בהמשך לפרסום טוען כי זהו נשק ניסיוני שנשלח בעיקר לאזור דלס בארצות הברית כדי לבנות ולא על מנת להרוס. הוא נשלח לתקופה של שנה בלבד. מוזר. איפי? מה קורה? חם פה. תשמעי, פיטרתי 10 עובדים בבוקר. שוב. שוב? אלון, אתה לא עובדים ביחד, לא כל יומיים. אני צריכה לבוא למשרד. מה לעשות? אבל תשמעי, הבטחתי להם את כל הפיצויים, גם אלה שעובדים פה 2-3 שבועות. טוב, תשמע, או שאני אבוא מחר, או שאני אבוא לקראת סוף החודש, מקסימום אני אשלח את מייל. טוב מותק, ביי. Aruba, Jamaica, ooh, I wanna take you. Bermuda, Bahama, come on pretty mama. Key Largo, Montego, baby, why don't we go? Jamaica, off the Florida Keys. There's a place called Kokomo. That's where you wanna go to get away from it all. Bodies in the sand, tropical drink melting in your hand. שיט, זה בטח בארי. מטליס שלום מדברת ממור. היי בארי, מה נשמע? Jamaica, ooh, I wanna take you to Bermuda, Bahama, come on pretty mama. Key Largo, Montego, baby, why don't we go? You can play it fast and then we'll take it slow. That's where we wanna go. We gotta go. Martinique, that Montserrat mystique. We'll put out to sea, and we'll perfect our chemistry. By and by we'll defy a little bit of gravity. Afternoon delight. אוי, הלו? אהלן! מה העניינים? תשמע, עבודה כאן קשה מאוד, דרי, אנחנו חייבים שתחזור פה, אי אפשר. כן. זה נורא, פשוט נורא, אני לא עומד בכל העומס הזה יותר. מקסיקו, מיימי. רגע, זה מיימי? זה מיימי, זה לניו יורק, וזה הכרטיס הפתוח שלך. רגע, מה, גם הם עזבו אותנו? בסדר גמור. אז לא נשאר אף אחד, זה יכול לנסוע בשקט, נכון? יורם, אמרתי לך לאופקים, לא אסע איתך עוד פעם. ביי. טוב. אתה בטוח שדני לא צריך לחתום אותך? לא, לא, בארי. Pretty woman, walking down the street. Pretty woman, the kind I like to meet. Pretty woman, I don't believe you, you're not the truth. No one could look at. הלו, ברי?
מה העניינים? כן, בסדר, תשמע, אני מאוד עמוסה, מלא דברים לעשות. כן, אכפת לך שאני אתקשר אליך אחר כך כשאני אתפנה קצת? סליחה. הלו, כן, סוף סוף בארי נסע. מה זאת אומרת? אני מתפנה לטפל בחיים האישיים שלי. אני מוציאה את הרשימות, מחפשת את כל הבחורים שמחכים שם. יום בהיר שמש שתשומן אני וכל החבר'ה לים נוסעים. לקחנו את האוטו, הבנות שם, כשלחוף נגיע נוציא את הגשם. שוב אנחנו מתגשים, רופאים על הגלים, הנה פעוד כגדול, זירו רק לא ליפול. מחוף בת ימה אצלי, אז זה רק אני והגשת שלי. מחכים במים שיבוא הגל, אם הוא לא גבוה אז לא זזים בכלל. רוח מנשבת והים גועש. ארי, מה העניינים? אתה לא יכול לישון עד פעם? הכל בסדר, אנחנו עובדים, מוכרים חוזים, חתימות, מיליונים, חברות בצרפת, איטליה, ספסים. איזה מזל שברחתי משם. לא יכולתי לסבול את זה יותר. אני נשאר פה, עובד מפה, כל עוד הוא נשאר בדאלאס. ברגע שהוא חוזר לישראל, אני חוזר לדאלאס. זו התוכנית כרגע. Honey, I'm home. רותי, מה עם ארוחת ערב? רגע, אלי, אין לך סבלנות, זה לא אמריקה פה, פה לא הכל מוכן. היי. מה העניינים? נו, בחרת פחד.